שלום ילדים מתוקים, שלום לעוד סיפור מתוק. מי רצה לטרוף את רבי עקיבא? ומי קרא לו חוצפן? ומי טרק את הדלת בפרצוף של רבי עקיבא? כל זה בסיפור הבא. פעם אחת לפני הרבה שנים, רבי עקיבא יצא למסע ארוך ומפרך לעיר רחוקה. למסע הזה הוא לקח איתו חמור, תרנגול ונר. ולמה חמור? כדי להגיע ממקום למקום. ולמה לנר? כדי להאיר לעצמו את הדרך. ותרנגול, כי פעם ילדים, לא היו שעונים מעוררים. ואם אתה רוצה לקום מוקדם בבוקר ללמוד תורה ולהתפלל, היית לוקח איתך תרנגול. הקדוש ברוך הוא נתן בתרנגול תכונה מיוחדת. הוא יודע להבחין בין יום ובין לילה. וכשהוא רואה את הקרן אור הראשונה יורדת לאוויר העולם, הוא מיד קורא בקול, קו-קוריקו. רבי עקיבא המיס על החמור גם סנדוויצ'ים ושתייה ונעליים, בגדים להחלפה, ספרים, תפילין, והכל על החמור. עלה רבי עקיבא על החמור ויצא אל המסע. השמש הייתה חזקה מאוד. היה חם, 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 כל כך חם שעגלי זיעה התחילו לנטוף על פניו של רבי עקיבא. וטעמם היה כמו מיץ לימון. אחרי שעות של רכיבה, בחום הכבד הזה, רבי עקיבא הרגיש שהוא חייב לעצור ולשתות. הוא פתח את הבקבוק הראשון ושתה. ולאחריו הוא פתח עוד בקבוק, ועוד בקבוק, ועוד בקבוק. וכך מהבקבוק הראשון, השני, השלישי, הרביעי והחמישי נגמרו לו כל הבקבוקים. רבי עקיבא הסתכל ואמר לעצמו, אני בבעיה. כי אם אני לא אגיע ממש במהירות לעיר הקרובה, אני עוד עלול להתייבש במהלך המסע. התפלל רבי עקיבא לקדוש ברוך הוא, עלה על החמור והמשיך אל העיר הגדולה. ברוך השם, הוא הגיע ממש בזמן לעיר. הוא היה סחוט כמו סמרטוט, היה רעב, היה עייף, היה צמא, וקיווה למצוא קצת מנוחה ועזרה מתושבי המקום. אז הדלת הראשונה שהוא פגש, הוא פשוט דפק, טק, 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 והנה חיכתה לו שם הפתעה. שלום. אתה בטח רוצה להתארח, בוודאי שתישאר בחוץ. חוצפן שכמותך. מה אתה חושב לעצמך דופק לי פה בדלת? מה אתה חושב שאני בית מלון? לאכול, לשתות, לישון? אז לא. קח את הרגליים שלך, צא בבקשה החוצה. שלום, להתראות, ואל תפריע לי יותר. פוף! חוצפן שכמותו. טוב, כנראה שתושבי המקום לא מכירים כל כך את מצוות הכנסת אורחים, אבל רבי עקיבא כמו כל דבר תמיד אמר לעצמו, הכל לטובה. הכל לטובה. לא נורא. יכול להיות שאולי הוא כעוס, יכול להיות שאולי הוא עייף. נדפוק בדלת של השכן. טוק, טוק, טוק. אתה בכלל יודע מי אני? אתה יודע מי אני? איך אתה מעז לדפוק בדלת שלי, מה אתה חושב? שאני נראה לך פה מכולת הסופר? אתה נכנס לפה עם בקשות מיוחדות. אפשר בבקשה לשתות, אפשר בבקשה לאכול. בטח אתה כמו כולם. אז לא. לא, ולא. שלום, להתראות, ואל תחזור, או לא להתראות, להתראות. בעצם לא להתראות. בז. גם בדלת של השכן קיבל רבי עקיבא את אותה תשובה. לצערנו, העיר הזאת היא לא מכירה את מצוות הכנסת אורחים. והאמת היא שאפילו ספסלים בעיר הזאת לא היו. כלומר, אם היית רוצה לנוח, לא יכולת. אז לרבי עקיבא, בשארית כוחותיו, עייף, מותש ורעב, עלה לעבר הגבעה, הקים שם אוהל, קשר שם את החמור לאוהל ואת התרנגול שלא יברחו לו, לקח את הנר, הדליק אותו, נכנס אל האוהל ולמד תורה כל הלילה. בשלב כלשהו נכנסה לשם רוח, פק, וכיבתה את הנר. רבי עקיבא הסתכל ואמר, בורא עולם, טוב, אני מבין שאתה רוצה שאני אלך לישון, אז גם זו לא טובה. ניגש רבי עקיבא אל המצעים, פשט את השמיכה, שם את ראשו על הקר ונרדם.
באמצע השינה, רבי עקיבא שומע קולות מוזרים. מסתכל רבי עקיבא, פותח את הפתח של האוהל, הוא מסתכל ומתבונן, והוא לא מאמין למראה עיניו, הוא רואה אריה ממש מטר ממנו, מסתכל, וטורף את החמור ועף מן המקום. ולפני שהספיק להבין מה קרה שם, הגיע לשם חתול בר, הסתכל על התרנגול, וטרף גם אותו, וגם הוא הסתלק מן המקום. נשאר רבי עקיבא לבד, בלי חמור, בלי תרנגול ובלי נר. אמר לעצמו רבי עקיבא, בורא עולם, אני יודע שהכל לטובה, הכל לטובה. נכנס רבי עקיבא לאוהל, הניח את ראשו ונרדם. לפנות בוקר, עשן סמיך נכנס לתוך האוהל. רבי עקיבא התעורר, מה זה? ריח שרוף, אמר לעצמו. יצא מהר מן האוהל ולא האמין למראה עיניו. כל העיר שלא הסכימה להכניס אותו, העיר הזאת, כולה עולה בלהבות, שום דבר לא נשאר ממנה, ואחרוני החיילים שהיו בעיר הזאת פשוט ברחו ממנה. אמר רבי עקיבא, בורא עולם, אם אני עכשיו הייתי נשאר בעיר הזאת, אם הייתי ישן שם, מי יודע אם הייתי קם חי, אם החמור היה נוער והתרנגול היה מקרקר והנר היה דולק, הם היו מוצאים גם אותי וגם אותי יכלו להרוג. בורא עולם, עכשיו אני מבין, הכל לטובה, הכל לטובה, כל מה שעשית הוא לטובה. תודה רבה לך בורא עולם, הצלת את חיי. רבי עקיבא המשיך במסע. ואנחנו ילדים מתוקים יכולים ללמוד מסר מדהים, רעיון מדהים מהסיפור הזה. זה שגם אם לפעמים לא הולך לנו, לפעמים אנחנו קצת עצובים, תמיד צריך לזכור שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו הכי בעולם, והוא רוצה שלנו הכי מושלם, הכי טוב בשבילנו. אז תמיד נהיה בטוחים שלא משנה מה שקורה לנו, הכל לטובה, הכל לטובה. ילדים מתוקים, שמחתי לספר לכם עוד סיפור על הפעם רבי עקיבא. נשתמע בסיפור המתוק הבא, אז להתראות בסיפור הבא. להתראות.